שלום, אנחנו פה בסדרת מיינקראפט שורדים ז'קו, אבל אנחנו מנסים לשרוד הכי מהר שרק אפשר. בינתיים הכנו לו פה מקום קטן, הכנו לעצמנו. איתי נמצא פה תומר. אוקיי, תומר, חשבתי על להתחיל לעשות קירות לבית. תומר? אתה רוצה לעשות איתי קירות לבית? לא, זה כן, זה יפה יותר. ואז נעשה לו גג מזכוכית כזה. מה, תומר, ככה יראו אותו למרחקים. כן צריך קירות, תומר, זה הרבה יותר יפה עם קירות. אבל זה גם נחמד שרואים אותו גדול למרחקים והרבה יותר קל לזהות אותו. שיט, יש לי לגים? לא. כן, לא בטוח. מבלבל. מה קרה? תומר, אז אני אחריך, אני איתך. אני הולכת לצאת לציין. אז לא אכפת לי. תומר, אבל אז נאבד את הבית. תומר, חכה לי. תומר, חכה לי. נו באמת. בגלל התוכנת הקלטה המחשב שלי איתי. באמת? כן. מה קרה? רק שנייה, איפה אתה? תעצור במקום, אני באה אחריך, חכה לי. הנה אתה. כן, אני יודע, יש קצת לגים. למה? אין לגים. כך. את מה? את איזה עץ? בוא נאסוף הרבה עץ ונכין מהקרשים קירות. ואת הקומה האחרונה נעשה מזכוכית, זה יצא מה זה יפה. תומר? הוא התקשר אליי. תומר, כמה עצים יש לך? שיט, נכון. תומר, כמה קרשים יש לך? תכין מהכל קרשים. 21, יש 28. תאסוף עד שיהיה לך 2 של 64, בסדר? זה יהיה לנו 8 אז בוא נחזור מהר הביתה. רק שנייה, אני מסיים את העץ הזה. נו, תסיים. הוא סיים.
אוקיי, זה בעיות באינטרנט. בוא אחריי, מהר, תומר. נתחיל להכשיר. הנה. אשתי יצא שוקית. רואה, אם נעשה מהבית חומה, אז הוא ייראה הרבה יותר בולט בשטח. ככה נוכל לזהות אותו. צודק. If there were anyone out there, 'cause it's getting harder and harder to breathe. If there were anyone out there, 'cause it's getting harder and harder to breathe. סקלטון! לא שראיתי אחד, אבל אני אוהב להלחיץ את תומר. מה המפלצת שאתם הכי שונאים במיינקראפט? כתבו בתגובות. תומר, עלית הביתה? מה אתה מכין? תומר, מה אתה מכין? אתה שם דברים בתיבה המשותפת? אני נשאר ער לבנות אותה. רק שנייה, אני אחזור אליך. רק שנייה, תומר, אני עושה פוס להקלטה. רק שנייה, נמשיך להקליט. אוקיי, שלום לכם. חזרנו, עשינו הפסקה קצרה. תומר, איפה אתה? אתה עדיין באותה סנוחה? אני לא מאמין. מה? תומר, לך תקרות עוד קרשי עץ השוחית. אוי, תומר, עכשיו יהיה לנו צל הראש. קבל, תומר. תומר. אני עושה גידי. יש אחד בתנור. טוב, כפי שאתם רואים, אנחנו בונים. מה? אפשר. רק שנקום ידפק לנו הראש בקיר. מקסימום נוריד את זה. תומר, יש לך עוד קרשי עץ השוחית? אתה יכול להביא לי את כולם? תביא לי הכל. לא, תראה מה תעשה אי, תסתכל עליי, תעשה אי. עכשיו תלחץ עליהם ותזרוק, כאילו תלחץ עליהם בצד של המסך. ואז יביא את ה-64 במכה. לא, תשים אותם בצד, ככה. תגרור אותם לצד של המסך שהוא לא על הזה, ואז... הנה, אני מתכוון. תודה. יואו, כמה קנית. זה כל מה ש... אמרת לי שיש לך מלא 64. וואי, תביא קצת, אני רעב מת. יש לך רק אחד?
אני יודע. תומר, נכון שמצאת הרבה צדעות? אני לא מצאתי. לאן אתה הולך? תומר? מה? לאן אתה הלכת? כאן למעלה. יופי, תעשה עוד שכבה. אני אעשה את השתי שכבות, אתה תעשה את הלמעלה. רק שנייה, תן לי לעלות. לא, תשים לי כאן כדי לעלות. כן, עכשיו נעשה שכבה שלישית ואז נמלא הכל ב... כן, נוסיף בזה כדרות ודברים כאלה שווים. אתה יודע, זה בשביל איתן גולומבק והאלה... מה יש? זאת אומרת, תעשה כזה, אתה יודע, גשר מעל התיבות. הנה ככה, יופי. אחרי זה נעשה מעקה למדרגות. אתה הולך לישון? לא. חכה, נגמור שנייה את הקומה השלישית. מה? טוב, יאללה. כן, לא, תקרא עושים, להגיד לך ממה? לא, תקרא עושים מזכוכית, זה הכי יפה ככה. זה בסדר, אני אמצא, לא, זה הכי יפה. ואז שמים בפנים מלא לפידים ורואים את הבית זוהר למרחקים. כן, אבל אני נרדם כרגע. איזה קטע. טוב, יאללה. בוא נעשה כאן, נוריד את זה, זה מפחיד. למקרה שיהיה סקלטון לבטה או משהו. אנחנו כזה נרדמים והוא כזה. אוי, סליחה, זה קרה בטעות. לא, אבל אתה הרבצת לי קודם בטעות, שניסית לחצור את האלה. טוב, יאללה, בוא נלך לחפש... מה אתה שם? יופי. אולי נפריד אותם? אני רוצה להפריד אותם, תומר, זה די מביך שאנחנו... איפה המיטה השלישית? תשים אותה פה באמצע. אפשר? זה מוד, תומר. תשים את המיטה פה. תומר, תשים את המיטה. טוב, יאללה. קח מקור שבן. כן, אל תדאג, נוסיף אחר כך עוד אחת.
קח מקוש, תומר. קח. וואי, הם ממש הרוסים. אוקיי, תומר, תראה. אתה הולך לשם, אני הולך לשם. אוקיי, אתה תחצוב חול, אני הולך לחצוב פחם. כן, תומר, אני הולך לחצוב פחם. אוקיי. נפגשים בבית לפני שמחשיך, בסדר? מערת האימה. זומבי. אוקיי. לא, הוא ממש קצר נראה לי. איזה קטע. הזומבי נתקע כזה בתוך בור, וירדתי עליו מלמטה. טוב, לא, זה מפחיד בתוך מנהרה, אני צריך לחפש פחם באור יום. חול? זה מספיק. הנה המפרש. לא, זה לא. תומר, אני הצלחתי לעוף. לא הצלחתי לעוף, זו הייתה אשליה. סתם קפצתי ואז זה חשבתי. אני אעבור. תומר, תעזור לי למצוא פחם. יש לך מספיק חול, כמה חול יש לך? כן, הוא ממש טוב גם. כן, וואי, הבית ממש בולט עכשיו. איך לא חשבנו על זה? כמה יש לך? לא יותר מ-37. סתם זה. יצא לנו בלוק זכוכית או שיצא לנו... כי בלוק זכוכית צריך אחרת. בלוק זכוכית, יצא לנו פשוט זכוכית רגילה, לא יצא לנו